נמצא איתנו אסף פסי. אסף פסי הוא יועץ אסטרטגי, עבד, שלום לך אסף. שלום וברכה. אתה עבדת דומני עם ראש הממשלה לשעבר בנט, נכון? היית יועצו, אני צודק? עבדתי עם בנט בשנים שלפני שהוא היה ראש ממשלה, עד שנת 2015. כן, עבדתי עם שרים, עם חברי כנסת נוספים במהלך השנים. אתה כועס עליו שהוא לא לקח אותך עד באונייה ראש ממשלה לתקופה? לא נראה לי שנתתי לו את האופציה כל כך. אנחנו עוצרים רגע לומר לכם תודה. ל-600 אלף צופים בכל חודש, ל-180 אלף מנויים ביוטיוב וברשתות החברתיות, ל-4,000 האנשים שהחליטו שערוץ תקשורת עצמאי לאומי יהודי חשוב מספיק כדי לתמוך בנו כספית בכל חודש, ל-300 חברי מועדון היחידה כוח החלוץ שנמצא איתנו בתקשורת מידית. אני עוקבת אחרי ערוץ טוב כל יום. זה הערוץ היחיד, אבל היחיד שאני מקשיבה לו. אתה מרגיש פתאום יהודי במקום שמגיע לנו שאנחנו נהיה יהודים. אם אני רוצה לדעת מה באמת קורה במדינה, אני צופה בערוץ טוב. כל מי שמחובר לערכים יהודים, כל מי שהוא אינטלקט ואנחנו אינטלקטואלים, אנחנו נוביל את המדינה הזו, זה לא יעזור להם. ואנחנו עדיין צריכים אתכם. 14 מיליון יהודים צריכים לדעת שיש אלטרנטיבה, שמותר לחשוב אחרת, שיש התבוננות יהודית, אוטנטית, שורשית על האקטואליה בישראל ובעולם. בזכות התמיכה שלכם אנחנו יכולים ליצור עוד תוכן, ובעזרת השם להגיע לרוב המכריע. אצלנו כל שקל שלכם משפיע יותר מכל בקלפי. התכנסו לקישור שמתחת לנגן, תתמכו בנו ותהיו חלק מהשליחות לשדר טוב. אסף, שמע, חזרנו. אני רוצה לפתוח בסרטון. לדעתי הוא מוכר לך, בוא נצפה בו. איתמר בן גביר לא התקדם מילימטר אחד מהימים שבהם הוא היה מדביק פשקבילים אנונימיים. עכשיו הוא פשוט מדביק אותם לא אנונימיים בעיתונים מכספי מימון המפלגות של כולנו. הוא כבר לא יכול לאיים על הממשלה כל שני וחמישי. מתישהו, בשנה הקרובה, בן גביר יגיד שאיננו יכול עוד, הממשלה זה עדר של שמאלנים קיצוניים, והוא חייב לצאת. למה זה טוב לו? כי שרו בממשלה, עדיין יש ממשלה בחוץ, הוא נהנה מכל הזה. לפני שנה בנובמבר, מכנס דיון בכנסת, מתחננות עליו המשפחות, אל תכנס את הדיון, הרי הדיון לא יעזור בכלום, אפשר לדון על עונש מוות בלי קשר, אני בעד, לאנשים מסוימים בנוח'בה, אבל לא עכשיו, מתחננות המשפחות בדמעות, אכפת לו? לא, איך אני יודע שהכל היה גימיק? כי לא קרה עם זה שום דבר, זה לא מעניין אותו, לא מעניין לעשות, רק, איך אומרים, עשה מעט ואמור הרבה. שמע, וואחד התקפה על בן גביר, ואני מת לשמוע את תגובתך. אני מסכים עם כל מילה. היינו? היינו, עמית סגל, אני חושב מדייק פה מאוד. אני יודע שחלקים מהציבור מאוד כועסים, לא כי הם מסכימים עם בן גביר בדווקא, אלא איך מוציאים את הכביסה המלוכלכת, ובטח איך עושים את זה בערוץ 12, וכל מיני אמירות כאלה, ואני לא מסכים לאמירות האלה, אני חושב שהן לא נכונות. אני חושב שנכון עושה עמית סגל, ואני חושב שכולנו נתפוס את הראש ביום מסוים, כמו שהוא אומר, די ברור הרי, שבן גביר ירצה לסמן את עצמו כאלטרנטיבה ימנית לקראת סוף ימיה של הממשלה הזאת, מה שהוא יעשה, הוא ימצא איזשהו סיבה, איזשהו תירוץ, כדי לצאת מהממשלה, כדי להגיד, אתם לא מספיק ימניים בעיניי, אתם לא מספיק פרגמטיים בעיניי, ולכן צריך לעשות ככה וככה וככה. כבר שמענו פופוליסטים כאלה, אחד מהם קוראים לו ליברמן, שעשה את אותו דבר והיה עושה את אותו דבר, וכל פעם היה יוצא. בן גביר כרגע בתפקיד, הוא מקבל כוח שהוא כוח הרסני בעיניי, וחבל מאוד. אני ערב הבחירות הקודמות כתבתי איזושהי כתבה בשבע, שבה אני תומך בעצם בציונות הדתית, שכללה את בן גביר, וכתבתי שם שבן גביר הוא לא כוס התה שלי, אבל אני מוכן לשתות הכל אם החלופה היא רעל. ואני רוצה לומר היום שלצערי הרב, בן גביר הוא חלק מהרעל. ויש לזה משמעויות מאוד מאוד קשות, נכון, הוא לא שמאל, אבל לא הכל הוא רק ימין ושמאל. ויש פה משהו שפוגע מאוד מאוד בישראל, ההתנהלות שלו, ההתנהלות הפופוליסטית הזאת, פוגעת מאוד בישראל ופוגעת גם בנו, גם בימים. אתה אומר דברים חריפים מאוד, בן גביר הוא חלק מהרעל. אתה מוכן, ואתה אומר שזה גם פוגע בישראל, ואנחנו באמצע מלחמה
קשה ביותר, ואנחנו עוד לא יודעים מה מחכה לנו בעתיד. אתה יכול להרחיב ולהסביר במה הוא רעל ובמה הוא פוגע בישראל? תראה, עוד פעם, אני חושב שאריאל מן מצגל יצא כנגדו. הוא בא ואומר, בן גביר מחפש את הכותרות, הוא מחפש על מה לקפוץ, הוא מחפש, ואנחנו רואים את זה לאורך כל מיני דברים, התקדשויות עם שוטרים מסוימים, עם אמירה מסוימת, כאילו כל אחד לוקח איזשהו תפקיד, איזשהו זווית שטובה לו, ומשחק בה. כשאנחנו בהנהגה, אנחנו לא יכולים לשחק. אני חושב ש... ובטח כשאנחנו במלחמה, זה לא משחק של בן גביר הילד או הנער, או הבחור בין ה-20-25, זה לא הסיפור. אתה שר במדינת ישראל, אתה חלק מההנהגה, אתה חלק מההנהגה שצריכה לתת תקווה לציבור כולו. אנחנו במצב שבו הציבור חייב תקווה, הציבור חייב אופק. וכשיש התעסקויות בדברים קטנים, שכל עניינם הוא לרוב גודל החליפה, צבע החליפה, הבת של החליפה וכל הדברים שמסביבם, אנחנו מאבדים את זה, ואנחנו פשוט מגיעים למצב שבו אנחנו נמצאים. ואני חושב ששוב, הדברים שלי הם אולי קשים, אבל אני חושב שאת הדברים האלה גם מבינים בציונות הדתית, שהתפרקה מבן גביר כמעט רגע אחרי הבחירות. יש אנשים שהם מאוד ימניים, שהם מאוד מאוד רוצים לבוא ולנצח, הכל נכון וכן. אבל יש דברים שלא קשורים לימין ושמאל. יש דברים שקשורים לשכל ישר, וכאן השכל הישר הנהדר. שמע, על המשקל, אין איש בארץ אשר לא יחטא, אין איש בארץ אשר לא יעשה גם טוב. בסדר? נתק קצת את הפסוק הזה. יש דברים טובים שבן גביר עשה? נניח חלוקת הנשק, שיש מחלוקות לא פשוטות באשר לזה. או נניח מה שהוא עשה בתוך מערכת בתי הסוהר, עם אסירים פלסטינים, מרגלים, פוגעים, מחבלים למיניהם וכו'. מה אתה אומר? בוודאי, חמש מאית. אני לא, שוב, גם אין לי שום דבר אישי כנגד הבן אדם. הרבה דברים טובים שעשה, אני חושב גם כן, חיבור של ציבורים שלא היו בימין והתחברו דרכו לימין, ויש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה. וחד משמעית, והסיפור עם האסירים וחגיגות האסירים שהיו, והסיפור עם הר הבית ומה שקורה שם, גם הוא כמובן קשור מאוד אליו, לא מתעלם מזה, לא מתעלם מזה בכלל, ויש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה. אני אומר את הדברים גם לא בשביל לבוא ולהגיד, הוא צריך לעוף, זה צריך לעוף. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו משפרים ומתקנים את המצב, ואי אפשר ששר בישראל יהיה פופוליסט. האם אתה סבור שצריך ראש הממשלה להגיד לו, אדוני, לך הביתה? אני סבור שראש הממשלה צריך ללכת הביתה. וואו. זאת לא ציפיתי, כי? כי אני חושב שנתניהו הוא חלק מאוד מאוד גדול מהקונספציה שאנחנו עדיין מצויים בה. אנחנו כאנשי ימין מאוד מאוד ממהרים לוותר לו. אבל בסופו של דבר, מי שבנה את כוחו של האויב בנקודה הזאת, וסימן לנו איזושהי מפלצת איומה ונוראית שעומדת כנגדנו, זה נתניהו. נתניהו סימן אויב שהוא מאוד מאוד חזק, שהוא מתעצם מעבר לגבול, וכולנו ידענו, כל אנשי הביטחון וכל מי שיש לו טיפת מידע, ידע שיש מאות אלפי טילים מחיזבאללה מעבר לגדרות בצפון. ידענו את זה, ולא עשינו כלום. והנה, כשמדינת ישראל החליטה לפעול כנגד האויב, האויב פתאום נראה כחתלתול ולא כאיזשהו מפלצת גדולה. עכשיו שוב, ברור לי, זאת מלחמה קשה, אני לא מקל ראש, בסדר, אני בעצמי איבדתי המון במלחמה, כולל חלקים מגופי בעצמי. אבל להפיכתו של האויב למפלצת איומה ונוראית, אחראי בין היתר, בנימין נתניהו, ואנחנו לא יכולים להתעלם מהדבר הזה. כולל הסיפור של היממה האחרונה, עניין הכתב"ם, אם אני לא יודע אם אתה שמעת את דובר צה"ל, שבא ואומר שאנחנו צריכים למצוא דרכים נוספות להתמגנות מכתב"מים. למה? כי ארצות הברית לא מרשה לנו לתקוף במקומות מסוימים שתקפנו. הרי ברור לכולם שהדרך לנצח את האויב היא לא בהתגוננות בבנימינה, אלא היא בתקיפת האויב בבסיסיו, בתקיפת הגרעין של האויב ובתקיפת כל מקום אחר. ושוב, אני לא אומר את הדברים
כבן אדם שחושב שמלחמה זה סיפור כזה, אני ממש לא חושב, זה לא קל, זה לא בקלי קלות, הכל ידוע, הכל ברור, אבל אם אנחנו לא נתקוף, אם אנחנו לא נשנה את הקונספציה, אז אנחנו נפסיד, זה הסיפור. וחלק מה? מהסיפור, העובדה שאנחנו לא תוקפים, חלק מהסיפור הזה הוא גם על נתניהו. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.